הפועל תל אביב כמו אשדוד רוצה או הכניסה יותר מיני שחקני התקפה בלי אופה. הנה זכריה, זכריה, איזה יופי, איזה שער מוגיס זכריה, החילוף המנצח, מכפיל וכנראה גם מנצח את המשחק הזה. רד בן שיבות מדלג על הספסל ומוגיס מדלג בתוך הרחבה של הפועל תל אביב, מוריד שחקן אחד, משקיף שחקן אחר, וגם מול השוער זובס עושה את זה כאן. תל אביב שועטת קדימה עם גלזר, ברגל שמאל, כדור יפה, יובנוביץ', הללויה, איזה גול ואיזה בישול, סבורי. זה היה סבורי? סבורי. יובנוביץ' עם השני שלו, אמרת שהוא יוצא לחופשי? אז הוא בכיוון הנכון. הוא יוצא לחופשי. עלי מוחמד, כדור נהדר, ג'אבר, שרי, 2-1! המהפך הושלם! מהפך מוצדק ביותר, כי יש פה רק קבוצה אחת על המגרש, וקוראים לה מכבי חיפה. פיידר שוויון, איזה שער נהדר של צ'קיץ', שער הראשון שלו מאז שהגיע להפועל חיפה מהאמירויות, והוא רץ ישר אל הספסל כדי לקבל את החיבוקים שמגיעים לו. עכשיו מהצד השני כבר נמצא סגיב יחזקאל, צריך למסור, מוריד את הכדור ופאון קובל. שערים אחרי בישול נהדר של סגיב יחזקאל, חורך את האגף הימני, מוסר בזמן, פשוט מגיש את הכדור על מגש של כסף לאדריאן באון.